תקשיבו, שבת הייתי בבית כנסת ושמעתי חידוש וואו מפי הרב של הבית כנסת אצלנו. תקשיבו לחידוש הזה, מה תעשו עם זה? זה שלכם. אבל ככה, לזיכוי הרבים אני חייבת להגיד את זה. 30 יום עדות ספרד עושים סליחות. הסליחות הן מאוד משמחות, אבל הרב שאל מה הפשר? אנחנו כל כך שמחים, וחטאנו, והכל בשמחה ובחיוך, והרי סליחה צריך בכלל לבקש בעצב, אולי בדמעה, בטח בחוסר נעימות, אז למה הפיוטים כל כך שמחים ליהדות ספרד, לא אשכנז? אז התשובה היא כזאת. נכון, סליחה אפשר להגיד כל יום ורצוי להגיד כל יום. לא צריך לחכות ליום כיפור, ובטח לא לאלול בשביל לבקש סליחה. אבל, והחידוש הוא, שחשבון נפש אנחנו עושים פעם בשנה, וזה דבר משמח בפני עצמו, כי אנחנו צוללים לעומקים של עצמנו, ואנחנו לא עושים את זה בדרך כלל. וזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו פעם בשנה להתחדש ולהתחיל מההתחלה, כמו שמכניסים בגד לתוך מכונת כביסה, הוא מתקבץ ויוצא נקי, ככה אנחנו, במטרה לצאת נקיים, וזה דבר הכי משמח שיש בעולם, כן? כיפור זה כפורים. פורים, אין מצווה גדולה יותר, זאת אומרת, להיות בשמחה בפורים, אנחנו אומרים את זה. ואני מוסיפה ואומרת שכיפור זה יום חג אפילו יותר מפורים.